שלום לכולם, אנחנו נצייר רימונים יפים. אנחנו נצייר את זה בפסטל, נצייר בפסטלים יבשים, נצטרך פסטלים בגירים, נצטרך גם פסטלים בעפרונות, ונתחיל. יש לנו שני צלחות יפות, אז קודם כל אנחנו נסתכל איך אנחנו נשים את זה בתוך הדף. הדף אצלנו דף מיוחד לפסטלים, והדף הוא מרובע. אפשר לקחת גם מלבן מי שרוצה, אפשר לקחת דף עגול, זה גם יכול להיות מעניין. אז אנחנו נתחיל. אז קודם כל אנחנו צריכים לראות איך אנחנו שמים את זה בתוך הדף, עם החישוב שהרימון שלנו הוא די קרוב לסוף של הצלחת, אז אנחנו נצטרך לתת לו פה קצת יותר מקום. אז נתחיל. נסמן נגיד איפה יהיה לנו הצלחת הגדולה. אפשר אפילו להזיז אותה קצת. מחק זה מחק מיוחד, גם מחק כמו פלסטלינה. הוא מאוד טוב, הוא מאוד מתאים לגירים. אז קודם כל אנחנו מסתכלים איך זה יישב. צלחת בתוך צלחת, שזה לא יהיה יותר מדי גם גדול. יש לנו את הצלחת השנייה עגולה, אז אנחנו נסתכל את הגודל שלה גם. תהיה לנו איכשהו ככה. אז יש לנו שני צלחות. יהיה לנו קצת צל מהצלחות, יהיה לנו גם קצת מהבד היפה הזה, גם נשים אותו. כל מיני קיפולים. עכשיו אנחנו נסתכל באיזה גודל הרימון הגדול, ואנחנו נסתכל כמה מקום הוא תופס מהצלחת לבנה, אז אנחנו נסתכל גם בצד הזה כמה יש לנו מקום, וגם בצד הזה כמה יש לנו מקום, אז אנחנו נשמור על המקומות האלה. נסתכל גם על הצורה של הרימון ונשים לב שהוא לא ממש עגול. תמיד יש להם איזושהי צורה מעניינת. נסתכל על החלק הכי יפה שלו, על הכתר. ואנחנו נסמן כתר מההתחלה בצורה של איזשהו צינור כזה. ונסתכל שהצינור הזה שהוא יישב טוב ביחס לעיגול של הרימון עצמו. נסתכל גם שהכתר הזה הוא איפשהו באמצע של הרימון, שבמקרה הוא לא יצא לכם איכשהו בצד. ואז אפשר
לחלק את הרימון לחלקים. יש לו פה 7 חלקים קטנים כאלה. אנחנו נסתכל איך אנחנו נראה אותם. 1, 2, 3. 3 לצד. זה גם עוד ישתנה בצביעה, אז ננסה לעשות את זה מההתחלה קצת מדויק. יהיה לנו יותר קל אחר כך בצביעה, ואז בפנים יהיו לנו את האמצע הצהוב. נשאיר מקום. ועכשיו אנחנו נסתכל איפה מתחיל החתיכונת הזאת של הרימון, שהיא מזכירה לנו משולש, אז אנחנו ישר נסמן איפה יהיה לנו משולש. נסתכל על המרחקים שאנחנו רואים בין הרימון עד המשולש. זה לא כזה חשוב, אבל אנחנו יכולים להזיז דברים גם שאנחנו מציירים לפי שאנחנו מרגישים, נגיד שיותר טוב להזיז את זה קצת, אומן קובע בכל מקרה שהוא מצייר. עכשיו אנחנו עושים את ההמשך. חתיכונת שנייה, מסתכלים גם מאיפה עד איפה היא מתחילה, מסתכלים על המקומות האלה בין הרימון לחתיכות. גם אנחנו מסתכלים ישר איך אנחנו רואים צל מרימון. אם אנחנו מחליטים משהו להזיז בתמונה, זה צריך להיות לא עם המצב כזה שנגיד לא יצא לכם לשים את זה במקום נכון, אז אתם אומרים, טוב יאללה שישאר ככה, תאמת שגם ככה אפשר, אבל עדיף שאתם תחשבו ותחליטו ותעשו את זה ממש לפי מחשבה, לא לפי סתם מקרה שזה יצא. את העיגול המפנים כזה של הצלחת. עכשיו צריך גם לשמור שהעובי של הצלחת פה והעובי של הצלחת פה, לפחות זה צריך להיות אותו דבר, אבל בגדול כל החלק הקדימה הזה הוא צריך להיות, העובי שלו צריך להיות טיפה יותר גדול, אז אנחנו ניקח ככה ונבדוק ונראה שקדימה יוצא לנו טיפה יותר גדול. אז עכשיו אני רואה נגיד שלפי מה שאני מסמנת פה בצלחת, צלחת הלבנה, אז יצא מצב שנראה לי פה יהיה חסר, אז אנחנו נזיז את זה קצת. נזיז את זה קצת לפה, כי המרחק פה חייב להיות גם. עכשיו את האמצע, אנחנו גם מסתכלים איך זה הולך בסיבוב. אפשר לחלק את הצלחת הלבנה באמצע, להסתכל שזה חצי חצי, ולפי האמצע אפשר כבר לראות שהעיגול הפנימי הוא גם יהיה שווה ככה מפה עד פה, ואז את אלה מקומות שהם גם יהיו שווים. ואם אנחנו נבדוק את זה ישר, אז בהמשך יהיה לנו יותר קל ויותר מסודר.
אז אנחנו בדקנו. במקום הסרגל אנחנו מודדים את זה עם עיפרון. אז הנה אמצע, אמצע. ועכשיו פה גם. אפילו שאת העיגול הזה אנחנו רואים אותו חלקי, אבל בכל מקרה אנחנו בונים את זה ואנחנו חושבים איך את העיגול הזה, איך אנחנו רואים אותו שלם. שהפסים האלה שאנחנו רואים את החלקים, שזה ילך לנו טוב ונכון. עכשיו אנחנו נבדוק שהצלחת שלנו לרוחב ולגובה. איך זה הולך? בגלל שאנחנו מסתכלים מגובה על הצלחות, אז יוצא ככה שאנחנו רואים את זה כמעט עגול, אבל בכל מקרה אנחנו טיפה מצד, אז הגובה של הצלחת יצא לנו קצת יותר קטן מרוחב. זה הרוחב, כמעט כמו כל עיפרון, אז גובה יהיה לנו קצת יותר קטן. אז הנה יש לנו צלחת. זה ילך לנו ככה. צריך להסתכל איך זה ממשיך שם. החלק הקדימה הוא תמיד קצת יותר גדול מחלק אחורי. אז אנחנו גם מסתכלים שהצלחת שם נכנסת פה ויוצאת איכשהו ככה. צורה של הצלחת זה מאוד חשוב, חישובים שלה הם מאוד חשובים. הנה רימון. כן, צלחת לבנה, בא לנו. רימון אפשר טיפה להוריד פה. ואז בא לנו צלחת. אז אם היא באה ככה, אנחנו נסתכל עכשיו. נסתכל שהקדימה יהיה קצת יותר גדול מאחורה, מהחלק הזה. טיפונת, כי הדבר הזה הוא קצת יותר רחוק. החצי הזה יותר קרוב אלינו. אז הנה החצי. כדי לא להזיז צלחת, אני מזיזה קצת את הקו הזה, אני טיפה הרמתי אותו. כי אני לא רוצה להזיז את זה למטה, כי אין לי כבר הרבה מקום פה. אז עכשיו אני מודדת שחלק הזה הוא קצת יותר גדול מהחלק ההוא. זה בסדר, זה וזה אותו דבר, זה וזה אותו דבר, זה וזה גם אותו דבר. כן, זה גם אותו דבר.
החלק הזה קצת יותר גדול מחלק הזה, אז בסדר. אז צלחת שלנו יוצאת נורמלית. עכשיו אנחנו נמחק את החלקים איפה שהגענו, גם הפס הזה קצת. את האמת שהפס הזה אנחנו בינתיים נשאיר, כי יש לנו עוד צלחת. אז אפשר בינתיים להשאיר את זה. ומה שצריך להסתכל שבא לנו פה את החתיכונת הזאת, היא באה לנו עגולה. נסתכל על הצורה שלה, היא עגולונת, אנחנו גם מסתכלים ככה לפי קו עד איפה היא מגיעה. טיפה יותר ארוכה צריכה להיות. צורה שלה, הנה. זה בא טיפה יותר ארוך. אנחנו מסתכלים על הצורה. גם פה אפשר קצת להגדיל. גם מסתכלים שבא לנו פה צל, והצל שלה מאוד מעניינת. מסתכלים על הגודל של הצל ועל המקום שהוא נשאר לנו פה עד הצלחת. אז אנחנו מסתכלים על הצל. הצל כבר קצת השתנה, כי השמש שוקעת. אני מציירת את זה קצת יותר רחוק מהצלחת, כי אני מסתכלת מתמונה שאני צילמתי, שאחר כך מישהו ירצה, גם אתם תוכלו לצייר לפי תמונה הזאת. אז אני הולכת לפי תמונה שיהיה לכם יותר קל, אז אני מסתכלת גם לאמיתי, אבל גם אני אסתכל על התמונה. באמיתי אני אראה איזשהו פרטים, אבל לסדר אני עושה לפי תמונה, שיהיה לכם יותר קל, אחר כך גם לראות בכמה זה דומה. והמשולש הזה בא לנו ככה, צריך טיפה לסדר את החלק הזה. בא לנו פה, אז יש לנו פה צל. צל ממשולש הזה. צל פה. ויש לנו פה כמה גרעינים. גם מהם יש צל. באלכסון. נסמן את זה. ואז אנחנו נלך פה, נעשה רואים פה התחלה של הצלחת תכלת. היא מתחילה ככה, עוברת פה, זה דבר קפוא, וזה יוצא לנו פה איפשהו. עכשיו אנחנו מסתכלים איך הצלחת, היא הולכת ככה, אז פה התחלה שלה אנחנו לא רואים, פה בא לנו צלחת לבנה. אז אנחנו מחשבים שהצלחת תכלת היא תבוא לנו מפה, שלא רואים אותה פה, אבל היא ממש שם מתחת, כי אנחנו רואים איך היא יוצאת גם פה בחלק הזה. אז אנחנו מבינים שהיא מגיעה לפה והולכת לשם, ואז הנה גובה שלה. ואנחנו נסמן איפה היא נמצאת פה למטה. זה בא לנו איפשהו ככה.
עכשיו לפי זה אנחנו נסמן איך היא תלך לנו לצד הזה. ואנחנו אמרנו שגובה לא מספיק לי למדוד עכשיו, העיפרון קצר. אפשר לקחת איזשהו דף, יש לי חתיכונת דף פה, אז אפשר לסמן עם דף, אפשר לקחת איזשהו מקל יותר ארוכה ולמדוד עם המקל, כדי לראות שהרוחב שלה יוצא כן יותר גדול מהגובה. זה הגובה וזה הרוחב, זה בסדר. כי הגובה שלה קצת יותר קטן מהרוחב. זאת אומרת שאם זה צריכה איפשהו עד פה להיות, זה בסדר. תהיה לנו עד פה צלחת. אז אנחנו נעגל אותה ככה. צלחת לצייר יוצא כך קצת יותר קשה ממה שלצייר רימון. לבנות אותה אחר כך. אני חושבת שפה צריך להיות קצת יותר מקום. כן. אז זה הולכת טיפה יותר. לפה. יותר לפה וגם לפה זה יהיה קצת יותר. זה גם יהיה יותר מעניין כי יש לנו פה גרעינים עוד. שהכל ייכנס לנו את החלק הזה. עכשיו אנחנו אז עכשיו את הצלחת הזאת, אז הקו הזה אנחנו לא נצטרך כבר על הצלחת לבנה, כי צלחת התכלת אנחנו נחשב אותה בנפרד. אנחנו ניקח את הגובה שלה מפה עד פה, נחלק את זה לאמצע. אז בגלל שאנחנו הגדלנו את זה, אז הנה זה. עכשיו אמצע אנחנו נסמן איפשהו ונבדוק, ואחר כך אנחנו נעשה ככה שהאמצע יהיה לנו, חלק הקדימה יהיה קצת יותר גדול וחלק האחורי הוא יהיה קצת יותר קטן, טיפונת, בערך זה פה. שוב אנחנו מחשבים את החלק הזה ביחס לחלק ההוא, שיהיה להם קצת הבדל. עוד לא עשיתי וידאו בנפרד לגבי איך בונים אליפסות ואיך בונים כל הדברים כאלה כמו צלחות, כמו איזשהו כוס, כמו איזשהו צמח. אחר כך יהיה וידאו בנפרד על זה שאתם תבינו יותר לעומק איך לעשות את זה. אז אנחנו ממשיכים. אז את זה בנינו, אמרנו חצי. עכשיו אנחנו לרוחב גם נחפש אמצע. למה אנחנו מחפשים את האמצע? כדי שאנחנו שנבנה את הקווים האלה שאנחנו רואים שאנחנו בונים שני חלקים פה ושני חלקים פה שהם אותו דבר. ותמיד אפשר להפוך ציור ולהסתכל גם האם זה שווה. גם אנחנו, אני לא זוכרת איפה אני עשיתי אמצע, אז אני בודקת את זה שוב.
כי יש לי פה כמה נקודות. הנה זה. אז נגיד אני מסמנת פה קצת ופה קצת, אז עכשיו חלק הזה חייב להיות כמו חלק הזה. עוד פעם נבדוק. כן, זה בסדר. אז זה וזה בסדר. עכשיו נהפוך את זה בחזרה, ואנחנו נראה שגם פה וגם פה בסדר. טוב, ועכשיו עד פה יהיה לנו רימון. כן, פה בא לנו רימון. פה קצת צלחת. פה רימון קצת מסתיר, אז אני מרימה אותו קצת. אנחנו לא רואים שם צלחת. עכשיו נסמן פה בפנים את נחלק את זה לכמה חלקים, כאילו יש לנו את הגושיקים האלה, ואנחנו נחלק אותם. נסמן מה אנחנו רואים, שיהיה לנו בצביעה כבר יותר קל. מחברים אותם לכמה חלקים, נגיד רואים פה איזשהו 3, פה איזשהו בנפרד, אחר כך בא איזשהו ככה, כל החתיכה הזאת. אותו דבר נעשה גם על החתיכה השנייה. נראה את זה. ואפשר גם ממש לספור, נגיד כמה פה ברוחב נכנסים גרעינים. כי שוב אחר כך יהיה בצביעה יותר קל. אנחנו מחלקים את זה. גם ככה לכיוון הזה, גם כמה יש לנו שורות, נגיד 1, 2, 3, 4, 5 ועוד קצת. זה גם מאוד מכוון, ואחר כך כבר אפשר ללכת לצדדים. אז תמיד תספרו בחתיכונת של סופרים ככה לגובה נגיד כמה יחידות ולרוחב כמה. זה מגדיל לנו את הגודל, מראה לנו את הגודל שלהם. סליחה, לפעמים אני מתבלבלת בשפה, כי גם לצייר, גם לחשוב, זה לפעמים מבלבל. הנה, אז משהו כזה פה. כל הפרטים יותר ניכנס אחר כך. פה יש צל, פה זה בא ככה, וזהו, יש לנו פה שני חתיכות. ויש לנו גם את החתיכות האלה. פה צריך להסתכל מה הרוחב של הצלחת. האמת שהצלחת הזאת צריכה להיות עוד יותר גדולה, אבל לפי איך שאני רואה שזה יושב בדף אצלי, לא כדאי לי כבר להגדיל אותה לצד. אז אני אשאיר את זה כבר ככה. אז פה יהיו לנו עוד כמה חתיכות עם הצל גם. יהיה פה גם צל של הצלחת. גם פה צל של הצלחת. גם פה צל של הצלחת. פה יהיה לנו גם את החתיכונת בד. ואז אנחנו גם נוכל לסמן את הפסים.
הפסים מאוד הוסיפו לנו, כי הצלחות עם צבע אחד, בלי כל מיני פרטים, אז הפסים, בגלל הפסים זה יהיה קצת מעניין. אני קצת צובעת כדי לא להתבלבל. פה עכשיו שוב אני בודקת את הצלחת. לא, זה כבר לא פסים של הצלחת, הנה פס שלו. זה פה, אוקיי. זה אפשר למחוק. באמת אפילו אם אנחנו משהו לא נמחק, אז הגירים הם כל כך סוגרים טוב שאנחנו יכולים לא לדוק על כל הפסים. זהו הצל של הצלחת, נראה לנו איכשהו ככה. אנחנו גם נסמן את זה. משהו כזה. עכשיו על הרימון צריך להסתכל כמה החלק הזה פתוח, כמה הוא מסתכל עלינו וכמה אנחנו רואים אותו. אחר כך אנחנו רואים שיש פה צל, גם נסמן פה קצת צל ומשהו ככה. פה יהיה לנו חלק בהיר. זהו צל. פה זה בא ככה. פה בא לנו עוד משהו. בתוך הצל עצמה אנחנו גם אחר כך, אתם תראו גם אחר כך בתמונה שיש פה גם כמה חלקים, אבל זה כבר אנחנו נעשה את זה כבר אחר כך בצביעה. נגיד פסים כאלה. צריך גם לראות שזה יהיה, שאלה פסים זה המשך של החלק הזה, אז אנחנו נראה שזה איכשהו הולך. פה הפס הוא יכול להיות קצת יותר רחב מפה, כי חלק הזה קצת יותר קרוב אלינו וחלק הזה קצת יותר רחוק. ההבדל הוא לא גדול, ממש בכמה מילימטר, אבל בכל מקרה אנחנו עושים את ההבדלים. אחר כך יש שם איזשהו קיפול, אז אנחנו נעשה את הקיפול. הקיפולים הם תמיד מעניינים, שלא יהיה יותר מדי מסודר, תהיה פסים אותו דבר בכל התמונה, כי זה גם קצת משעמם. אז יש פה איזשהו קיפול. כמה שיותר רחוק הפסים הם צריכים להיות טיפה יותר דקים מאלה של הקדימה. אז את זה גם אנחנו נזכר בדרך, שכל דבר שהוא מתרחק הוא מתחיל להיות יותר קטן. פה איכשהו יש גם איזשהו קיפול. אני הולכת לפי תמונה ואחר כך אתם תראו את זה, שגם פה יהיה מעניין יותר.
אז יהיו שם איזשהו בלגנצ'יק כזה בקיפולים. ועכשיו אנחנו פה עשינו, עכשיו החלק הזה הוא בא ככה, סורי, זה לא מפה, זה בא לנו ככה, איכשהו, כן, מפה בא לנו אחר כך בעיר ככה, ואחר כך בא לנו פס עד הצלחת, אוקיי, שרואים אותו קצת מאחורי הזה, ואז אפשר לתת פה כמה פסים. אם בכחול כהה, זה לא בעיה שאנחנו צובעים את זה קצת, כי אם אנחנו לא נצבע, אז אנחנו לא נרגיש אותם. אז זהו, אז פה בא לנו עוד פעם איזשהו קיפול. והפסים האלה, איפשהו פה הם באים לנו ככה, הצורה שלהם, זה בא לנו ככה בזווית, הנה, כי הקיפול בא לפה, ואז כל הקטע שיהיו לנו קיפולים קצת ככה וככה. אז פה בא לנו ככה, ושם עוד. משהו כזה. גרעינים. פה גם יהיה לנו קצת צל. וצל מהצלחת גם. זהו. השמש קצת שוקעת, אז צריך קצת למהר בצביעה, אבל בכל מקרה אם אנחנו לא מספיקים ברגע שאנחנו מציירים משהו באמיתי, אתם יכולים לא לצייר, להעתיק את מה שאני עושה, אתם יכולים לשים על הצלחת איזשהו רימון ולעשות את זה גם באמיתי, שזה הרבה יותר מעניין. באמיתי, כשאתם מציירים, אתם רואים יותר פרטים, אז הציור תמיד יצא יותר מגניב. זהו, אז עכשיו אנחנו נתחיל עם הצביעה, אנחנו נכין קצת צבעים. אני לוקחת קצת צבעים של הצלחת. לוקחת קצת מהתכלת. נצטרך גם איזשהו תכלת כזה כהה, גם ניקח חום כהה.
איזשהו כחול כהה. ניקח כמה כחולים, כי יש לנו גם את הפסים שזה כחול אחר, לא כמו שהצלחת, צלחת זה איזשהו תכלת כזה מעניין. אז ניקח כמה תכלת. כשאנחנו שמים את זה מראש על הצלחת, זה מאוד עוזר לנו אחר כך לראות שילוב צבעים. עכשיו גם אנחנו רואים, גם בעבודה אחר כך זה יעזור לנו מאוד. ניקח גם צהוב וחרדל. זהו. בינתיים אני חושבת אולי להסתכל גם על הרימון, במה אנחנו נוכל להשתמש פה. אדומים זה לא מספיק, גם כתומים, צריך משהו כהה יותר, אז אני אקח גם קצת סגול, ניקח גם שחור, אולי נצטרך איפשהו לעשות צבע יותר כהה, ועם השחור לפעמים זה יוצא יותר לעומק, יוצא צבע. אפשר לקחת גם סגול. לקחתי שני סגולים. כן. בעיר כזה, אני לא חושבת מה שיהיה. זה איזשהו אדום אחר. זהו. טוב, עוד אחד סגול. זהו, אז עכשיו אנחנו מתחילים לצבוע. אני חושבת שכדאי לנו לעבור פה על הצלחת. אתם זוכרים שאנחנו עובדים בצפייה, אנחנו מסתכלים שבגיר אפשר לעבוד גם על הרוחב. מההתחלה אנחנו עוברים מהר על הכל, כדי אנחנו ננסה עכשיו לשלב צבעים, אז כדי לשלב אותם אנחנו צריכים לראות את זה. אנחנו רואים קצת כחול שם, קצת פה, תתחלת. ושכבה ראשונה אפשר קצת למרוח, שהצבע של הדף שלנו הוא לא לבן. עכשיו אני אשים, הוא כמו אפור כזה. הנה אני אשים דף לבן, שאתם תראו ביחס לדף לבן שהדף הזה זה דף אפור. ובגירים מאוד מאוד כיפי לצייר על הדף צבעוני. מתחת לוידאו יהיה כתוב איזה נייר זה ואיזה חברה גירים. מאוד מאוד חשוב לקחת נייר מיוחד לגירים. טוב, אז שכבה ראשונה צלחת. עכשיו אנחנו לבן, אני לא לקחתי לבן. הנה, שאני אשים, בגלל שצלחת הנייר הוא לא לבן, אז אני דווקא במקומות הכי בהירים בצלחת אני אעבור. לא כזה רואים הבדל, אבל קצת רואים. דרך טלפון רואים דרך הכף יותר. אנחנו מתחילים פה על הבהיר. הנה ככה. בהמשך זה כבר לא בהיר, עד פה זה בא, כן, אפילו פה כבר לא, אז הנה, עד פה בא לנו בהיר, גם חלק פה מאוד בהיר. אנחנו נעבור גם ככה.
ומשהו פה. הגרעינים האלה, נראה לי שאני אזיז אותם טיפונת, אני חושבת. טוב, זה גם אפשר לעשות בהמשך, אבל אני חושבת שאני אזיז אותם קצת, כי הם נראים יותר מדי קטנים, אז אני מזיזה אותם משהו לפה. 4 גרעינים. גם צריך לשים לב שכל הגרעינים בכל העבודה שהם יהיו אותו גודל. זהו, עכשיו אנחנו ננסה לעבור בכחול אחר, והכחול האחר הזה הוא ישר, אני שכחתי פה לעשות גם פסים, 1, 2, 3, 4, אחרי 4 בא לנו איכשהו קיפול, אחר כך משהו כזה, אחר כך שוב ושוב, משהו ככה. טוב, אז עכשיו אנחנו נעשה כמה פסים כדי לראות איך הצבע. שוב אני עובדת עם הרוחב, זה בהרבה יותר נוח. צבע של הנייר מאוד מתאים לצבע של הפסים האלה בהירים. אז יכול להיות שאנחנו אפילו לא נעבוד עליהם יותר מדי. עוד קצת. בינתיים משהו ככה, שיהיו לנו פסים. פה בא לנו איזשהו חרדל חום כזה, אז אני עוברת, זה יותר מדי כתום, אבל עכשיו נשלב את זה. כמה צבעים, חרדל מעל זה, הנה, שאנחנו נראה גם איך בא לנו פה. זה יהיה לנו עץ, אנחנו אחר כך נצייר את זה, שעשתה רק מההתחלה קצת, כדי לראות שילוב של הצבעים. וגם את הפסים האלה, גם אפשר, שכבה ראשונה תמיד אפשר למרוח. כי זה מעיף, שכבה ראשונה, ברגע שאנחנו מורחים את זה, זה מעיף לנו את הצבע של הנייר. אז זה נראה יותר יחיד כזה. בינתיים ככה. עכשיו אנחנו ניקח צבע של הרימון.
בעיר יותר. ניקח כמה צבעים, אני הולכת גם אדום, גם כתום, גם חרדל. פה הוא נראה כזה קצת חרדל. אז נראה איך זה ילך הלאה. שמש שוקעת אז הכל קצת משתנה. אבל תמיד אנחנו מצלמים מה שאנחנו מציירים. והנה התמונה שלנו, אז אנחנו נוכל גם פה לראות את השמש היפה. נו, אין מה לעשות עם זה, השמש לא מחכה. צריך להוסיף קצת כהה גם לפה. צל קצת יותר כהה. מתחת לרימון יש השתקפות של הצלחת, אז זה כן צריך להיות כהה אבל בלי להגזים. כל פעם אנחנו שוברים את הגירים. צריך לשים לב איפה החלקים הבהירים האלה, שלא נצבע אותם. גם בפנים יש שם כמו צהוב חרדל כזה. באמת שאפשר גם אחר כך בפריטים לעבור והכל, אבל אחד אחד. קצת בהיר פה. ממשיכים עם האדומים פה. מסתכלים איך אנחנו רואים את הצד. גם בחלק הזה. בחלק הזה אנחנו גם רואים קצת פה. קצת בצד הזה. גם בפנים אנחנו עוברים קצת על האדום. נעבור פה גם על הבהירים האלה שלא נצבע אותם,
שאחר כך נצבע ביניהם. עוברים מצבע לצבע כדי לסמן את כל הדברים. כשאני מחזיקה דף אז אני קצת מלכלכת אותו. בגלל שאני שמתי את זה על השולחן בגלל הוידאו, אז זה ככה, אבל בגדול אפשר, שאתם מציירים בבית, אז אפשר לקחת איזשהו לוח ולשים עבודה ככה, ולשים, יש כאלה דברים שמחזיקים דף, לשים את זה ככה עם הציור, אז זה מאוד יעזור לכם. הדף לא יזוז. פשוט בווידאו לא כל כך נוח לי, הלוח הזה אצלי הוא קצת גדול, אבל שתדעו שמציירים אז אנחנו לא משאירים דף סתם ככה, אנחנו מחזיקים אותו על איזשהו לוח, או שאם זה אצלכם בתוך הסקייצ'בוק אז אפשר לא להוציא דף, כי יש כאלה סקייצ'בוקים גדולים מיוחדים לפסטל יבשה, אז אפשר פשוט לצייר בתוך הסקייצ'בוק. זה מתלכלך קצת פה, אבל לא נורא. קצת יצא יותר מדי כחול, אז אני מעליו מוסיפה קצת חום כדי להוריד את הצבע זוהר, שזה הפסים האלה יהיו טיפה יותר רגועים, אבל יכול להיות שאנחנו גם בלבן אחר כך נעבור על זה, שזה יהיה גם בהיר נעים כזה, כי בחיים אנחנו רואים שהפסים האלה הם לא כל כך כהים, אז יש לנו פה את הגרעינים. בינתיים נסמן אותם. וגם את אלה. אחר כך אנחנו גם נראה. נעבוד אחר כך על כל גרעין בנפרד, אז קצת הנפרונות, אבל בכל מקרה כבר מההתחלה אנחנו יכולים לסמן. קצת בהיר, קצת כהה. שכבה ראשונה נעבור גם פה.
פה חלק כזה הוא בתוך הצל קצת, אז אני עוברת קצת על הפסים בהירים האלה. לא, פה זה כבר בהיר. פה זה בהיר וזה מעניין שזה בהיר קצת. והחלק הזה הוא קצת יותר כהה. גם שם בא לנו צל קצת. גם פה כזה קצת צל. הנה ככה. קצת פה. אוקיי. נחזיר פה קצת בהיר. ניקח קצת גם עפרונות, את כל הצבעים המתאימים שיש לנו. קצת חום, נראה. ניצר קצת רימון, נצטרך גם צהובים. גם חום, גם חרדל. עפרונות שעושים לנו קצת מוזיקה. ניקח גם לבן קצת. לעשות את המקומות בהירים יותר. אני עוברת על צהוב נגיד, ואז אני עוברת שוב קצת על... עם הלבן עוברת קצת, אז זה עושה קצת יותר בהיר. אוקיי, זה בא לפה. נגדיל את זה קצת מתלכלך. אנחנו יכולים את המחק הזה לשחק איתו כמו עם פלסטלינה, אם הוא יותר מדי התלכלך, אז כאילו לפתוח אותו. הנה. עכשיו הוא מנקה יותר טוב. ותמיד אנחנו יכולים לשים ניילונית כזאת מתחת ליד
ברגע שאנחנו מתחילים לעבוד על הפרטים. זהו, אז נשים את זה מתחת ליד. רק צריך להיזהר שגם הניילונית הזאת היא מתלכלכת, אז שאנחנו לא נזיז את זה יותר מדי, כי אדומים יכולים לעבור על התכלת. אז אפשר להרים, להפוך נגיד, לנקות את זה פה עם איזשהו נייר, או עם היד, גם אפשרי. זהו, אז נמשיך. צריך לעשות את זה פה קצת יותר גדול. למישהו אין עפרונות, אז אפשר לעשות את זה בגירים את כל הפרטים, אבל זה בהרבה פחות נוח. צריך להיות קצת יותר גבוה, אבל לא ככה. אני עכשיו ממש מסתכלת על התמונה יותר ממה שלי פה, כי כבר השתנה את כל האור, אבל זה גם חשוב לראות שאתם תראו את זה, שאפשר לעבוד, להתחיל באמיתי ולהמשיך את זה מתמונה. אם לא יצא לנו, כן, לא תמיד יוצא לנו לתפוס את השמש לכל האורך שאנחנו צריכים. בתוך הצל אני שמה קצת סגול, אבל בעפרונות אין לי סגול, אז אני מערבבת קצת אדום וקצת כחול, שיצא סגול. פה יש לנו צל קצת לכיוון גם סגול, אז נעבור קצת
ועכשיו קצת עם כחול. צהוב. איפה שהחלקים הגדולים אז אנחנו יכולים לשבור גיר ולעבוד עם הגיר. יותר כתוב נשים. ואנחנו נמשיך ואנחנו נסתכל איך אנחנו רואים צל.
ואיך אנחנו רואים פה צל, מה המקומות הכהים. הוא גם לא כזה ישר, אז יש לו איזשהו צורות. אז אנחנו מסתכלים על המקומות הכהים. פה יהיה לנו גם קטע בעיר. השתקפות של הצלחת. קצת בעיר בא לפה קצת. קצת רואים. וממשיכים. על הצלחת גם קצת נעזוב את הרימון. פה יש איזשהו כמו חרדל קצת. אתם תראו את זה בתמונה. קצת צריך להסתכל שיש לנו קצת צל על הצלחת. אז אנחנו עכשיו ננסה להתאים איזשהו צבע. אפילו עם אצבע מלוכלכת אפשר קצת לצייר. לבן פה. אסור לנו לשים יד על הציור, אנחנו כל הזמן צריכים להיזכר בזה. אז או שלשים יד ככה על האצבע, שכאילו האצבע מחזיקה, ואז מציירים, או שלשים את הניילונית. אנחנו מנסים לראות גם מה אנחנו רואים גם בתוך הצל, פה קצת אדומים.
כי הצלחת לבנה, אז היא תופסת את כל הלבן, הוא תופס את כל הגוונים שמסביבו. צל גם צריך לשים לב שאנחנו רואים צל לא כמו כתם אחד, כמו כל מיני דברים, כאילו לנסות לראות כל מיני דברים בתוך הצל. כי אם אנחנו שמים את זה כמו כתם היחיד, אז זה בהרבה יותר, זה יוצא פחות מעניין. אז אנחנו ממשיכים. מתחת לרימון פה טיפה יותר כהה. הצל כמה שיותר קרוב לדבר שאנחנו ממנו בא הצל, אז זה קצת יותר כהה וקצת יותר חם. אתם תשימו לב על זה גם בתמונה. אז אני לוקחת גם חומים קצת, אבל גם הצל מאוד משתנה, אז אנחנו מנסים אפילו קצת ירוק פה. תכלת אנחנו לוקחים גם בתוך הצל, כי כל הצבעים שמסביב אנחנו רואים ערבוב את הצבעים בתוך הצל גם. מה שכן, שבתוך הצל הצבעים הם לא חזקים. אם אנחנו רואים אדום, אז זה קצת אדום, זה איזשהו גוון בהיר כזה של אדום. אז צריך להשוות את זה ולראות איך אנחנו רואים את זה באמיתי. ואיך אנחנו רואים את זה בתוך הצל. בהיר. ואנחנו מטיילים בעבודה ואנחנו מסתכלים איך אנחנו עוברים ממקום למקום. לפעמים גיר קצת לא עובד. לא גיר, העיפרון. לבן. לבן דווקא לא... בתוך העיפרון לבן הוא לא חזק. ואם אנחנו רוצים לעשות יותר בהיר בלבן איפשהו, אז עדיף לקחת גיר. ומטיילים ועושים כזה, עוברים ממקום למקום. מחפשים צבעים. גם בתוך הצלחת שם יש טיפה
מהרימון. קצת מוזיקה של עפרונות. אנחנו מערבבים גירים ממש ישר בתוך התמונה, כי ככה זה לעבוד בגירים. לעשות פה פסים קצת יותר כהים.
מתחיל להיות מאוד חשוך. ואני חייבת להדליק אור כנראה. אבל אם אני אדליק אור אז הכל ישתנה. טוב, ננסה לעבוד עוד קצת ככה. נמשיך עוד קצת, פתחתי וילון אז נהיה עוד קצת בהיר, אז אפשר עוד טיפה לעבוד. בלי לשים אור. קצת נחדד. עיפרון ונמשיך. גם את הכחול עכשיו אני אחדד. אני מחדדת אותם עם מחדד רגיל. מה שכן שצריך לחדד ממש בעדינות. כי הגיר עצמו הוא מאוד רך, אז הוא נשבר מאוד מהר. את האמת שבעיפרון עכשיו אני מרגישה קצת חוסר צבע, אבל אין מה לעשות, ננסה לעשות עם מה שיש. נחדד קצת חום גם. כחול כהה.
נכנס עוד 3. מסתכלים על הגודל שוב, כי בתוך הצביעה איבדנו קצת את הגדלים, אז אנחנו מחזירים את זה בחזרה. מחזירים ונתחיל לעבוד על האחד אחד בנפרד. אנחנו ממשיכים, אתמול לא הספקתי לסיים, אז היום אנחנו נמשיך את זה. בערך זה אותם שעות שתהיה לנו צל ואור יותר טוב. יותר פרטים רואים. אבל אתמול אנחנו גם ראינו אתכם שאפשר להמשיך עבודה אם במקרה אנחנו לא הספקנו משהו לסיים, אז גם אפשר קצת לעבוד עליה לפי תמונה, לפי צילום. אנחנו ממשיכים. מוסיפים כל מיני פרטים, כל מיני דברים קטנים שאנחנו רואים על הרימון.
נמשיך קצת עם הרימון. כל הזמן נסתכל על עוד איזשהו פרטים ועוד פרטים, וככה לאט לאט נוסיף שהוא יהיה יותר מעניין. לאט לאט אנחנו נסיים עבודה, אני בטוחה שיצא לך מאוד יפה,
והיה מאוד כיף לצייר רימון. פעם הבאה אנחנו נצייר משהו אחר. אני רוצה לאחל לכם השראה לכל עבודה, שאתם תהנו בלצייר, ותהנו בכל רגע, ושיהיה לכם כיף שממלא אתכם תמיד. עבודות מקסימות שאתם תרצו כל הזמן לצייר עוד קצת משהו ועוד קצת. ובגדול לצייר זה מאוד מאוד כיפי, שאתם תמיד תהיו בתוך הכיף הזה, שהכיף הזה ימלא אתכם ויעשה לכם כיף בחיים. ניפגש בווידאו הבא.